חדשות הערב. ערב יום הזיכרון. ישראל מתייחדת עם זכר הנופלים. בעוד שעה תשמע הצפירה שתפתח את אירועי הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. הכאב לא נגמר ולא ייגמר לעולם. תיקח אותי עד הקבר. שלושה בני אדם נהרגו כשמסעית התהפכה ופגעה במכוניות ליד באר טוביה. פליטת הפה והסוד שהתגלה. ברק שרבי שנהרג תחת פיקודי שם עמוק בשטח סוריה. השר עומר בר-לב חשף בשידור בכאן רשת ב' מידע שהיה אסור לפרסום במשך 37 שנים על נסיבות מותו של הלוחם ברק שרבי. החשד להרעלה קטלנית במעון בחולון. המצב הוא בעייתי, אין הבטא, לא מתייך. פרטים חדשים מחקירת מותם של שלושה חוסים במעון לבעלי מוגבלויות. התשתיות פה, פיזיות, רכובות ומיושנות. ההדלפה שמעוררת סערה בארצות הברית. דיווחים שבית המשפט העליון האמריקני החליט לבטל את הזכות החוקתית להפלה. You are not going to roll back the time, you know, 50 years to where, you know, women have to ask for permission to make decisions regarding our own bodies. שנה בלי עומר. יש לעומר תמונה שהוא יושב בדוד ביחד עם חבר והוא כתב בתמונה, אם למות זה פה. כתבנו ליווה את משפחתו של עומר טביב שנפל מפגיעת טיל נונטט בגבול עזה במבצע שומר החומות. סרט רע. אני חושב שלא חייכתי אולי 9 חודשים. האסון באגוז. אביו של רב סרן אופק אהרון, מפקד הפלגה שנהרג בשוגג מירי של חברו ליחידה, מגיע לזירת האסון ומסרב לסלוח. לא היו שום קרבות יריות! מי שהרס היחידי! היה פה רשלנות! פרויקט מיוחד. 40 שנה אחרי מלחמת לבנון הראשונה, הקלטות חדשות מהמבצע לחיבוש הבופור שבהן נשמע ארז גרשטיין. לא היו מוכנים ליד כזה גדול, לכל כך הרבה תנות. היו מופתעים מגודל הסיפור. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום רב לכם מירושלים, ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה תשפ"ב. מדינת ישראל מרכינה את ראשה ומתייחדת עם זכרם של הנופלים והנופלות. בעוד כשעה תשמע צפירה של דקה שתפתח את אירועי הזיכרון, וברחבת הכותל המערבי בירושלים יחל הטקס המרכזי, הדלקת נר הזיכרון עם המשפחות השכולות. 24,068 אנשי כוחות הביטחון נפלו במערכות ישראל. למספר הזה מתווספים 4,217 הרוגים בפעולות איבה. 56 אנשי כוחות הביטחון נוספו מאז יום הזיכרון שעבר למניין החללים. ו34 אזרחים נרצחו השנה בפעולות טרור, האחרון שבהם ויאצ'סלב גולב בפיגוע באריאל בליל שבת. כן, ומיד בהרחבה בהמשך נהיה עם סיפורי הנופלים, אבל קודם אליך, רועי שרון, בכותל לקראת הטקס המרכזי שיפתח את אירועי הזיכרון. נכון, ערב טוב לכם מרחבת הכותל המערבי. בעוד שעה תשמע צפירה בת דקה, והיא תפתח את אירועי יום הזיכרון. כאן בכותל גם נשיא המדינה ייכנס, גם הרמטכ"ל ייכנס, דגל המדינה יורד לחצי התורן, והשנה מספר הנופלים עומד על 24,068, 56 נופלים מהשנה שעברה ועד למעשה ועד יום שישי האחרון. ויום הזיכרון הזה ואחריו כמובן יום העצמאות מתנהלים כשברקע מתיחות ביטחונית, כשברקע גל טרור, דריכות גבוהה במערכת הביטחון בכל הגזרות, ביהודה ושומרון, כאן בירושלים, וכמובן גם בדרום וגם בצפון. ואנחנו כמובן נהיה כאן בשתי דקות לשמונה לקראת הצפירה שתשמע כאן ברחבת הכותל המערבי. חזרה אלייך, מיכל. תודה רועי, נחזור אליך בהמשך כאמור. אירועי יום הזיכרון נפתחו היום בטקסים רשמיים. בני המשפחות השכולות עלו לקברי יקיריהם, וביום הזה ראש הממשלה בנט אומר, אל תיתנו למחלוקות לקרוע אותנו מבפנים. הנה הכתבה של עמיחי שטיין. כבכל שנה משפחות רבות באו להתייחד עם יקיריהם רגע לפני תחילת אירועי יום הזיכרון. דינה, אמו של איתמר צולאי, זיכרונו לברכה, שנפל במלחמת יום הכיפורים, הסביר היום כי למרות השנים הרבות שעברו, הכאב לא מרפא. עולם ומלואו.
ילד יקר של אמא, כמו כל אמא. הוא התנדב לשריון, הוא תדלק טנקים, הוא נלחם להיות בזה. ובדקה 90, עם הפסקת האש, הוא קיבל צרור כדורים. ונפל. 22.5. השאיר אישה בהיריון עם ילד. בן אחד נולד אחרי שהוא נהרג, הבן שלו. הוא נושא את שמו גם, איתמר. עמוס קלר, אביו של סגן רואי, זיכרונו לברכה, שנפל בלבנון ב-1999, סיפר היום על הגעגועים לבנו. עברו 23 שנה. זה לא נעשה יותר קל, בוא נגיד ככה. הכאב הוא כאב, זה כאילו שזה קרה אתמול. בן 21 הוא היה. הוא היה ילד מקסים, הוא היה... הוא היה יותר מדי טוב כנראה בשביל העולם הזה. הנה לא ינום ולא יישן. כשברקע קריאות של חלק מהמשפחות השקולות לשרים שלא להגיע לטקסים מחר בגלל התנגדותם לממשלה, נאם ראש הממשלה בנט את מה שהוא כינה נאום האחים ובו קרא לאחדות. אני לא יכול לדבר בשמם, אבל אני מאמין שלא יכלו, הם היו מבקשים מאיתנו. תמשיכו לחיות ביחד. אל תיתנו למחלוקות לקרוע אתכם מבפנים. אם חלילה הערבות ההדדית שלנו תיפרם, אם חלילה נאפשר לכעס ולשנאה להשתלט עלינו, לאחוז בנו, אזי בו ברגע אויבינו ינצלו זאת על מנת לפגוע בנו. מחר יתמלאו בתי העלמין וישראל תתייחד עם זכרם של חללי מערכות ישראל וחללי פעולות האיבה. עניינים נוספים היום, 3 בני אדם נהרגו ולפחות 6 נפצעו בהתהפכות מסעית בתאונת דרכים קטלנית ליד קריית מלאכי. אסף פוזיילוב עתה בזירת התאונה אחרי שעות ארוכות מסתיימות שם לפני זמן קצר פעולות החילוץ, ועכשיו נשאר לברר מה גרם לתאונה המחרידה הזאת. נכון, ועכשיו אתם רואים את תחילת עבודות השחזור. המסעית הזאת הורמה בעזרת שופל, ועכשיו מנסים להסיע אותה כדי לראות מה בדיוק אירע בנתיב התאונה הזאת. על פי מה שנראה כעת, היה פה בכביש הזה כביש צר בין מושבים, בין אשדוד לקריית מלאכי. בהמשך הכביש הזה היה פקק שנוצר בעקבות רכב שרוף שאינו קשור לתאונה. המסעית הזאת כנראה בגלל חוסר תשומת לב לא שמה לב לפקק והתנגשה ברכב הכסוף הזה, העיפה אותו מעבר למעקה ההפרדה אל התעלה, ואז התהפכה, מחצה עוד שני רכבים והעיפה עוד שני רכבים לצד השני של הכביש מעבר למעקה ההפרדה הנוסף. סך הכל בתאונה הקטלנית הקשה מאוד הזאת 3 הרוגים, 2 נשים וגבר, 6 פצועים, אחד מהם קשה מאוד. הגיעו לפה חלק ממשפחות שניים מתוך 3 ההרוגים בצעקות רמות מאוד. ובבכי, זו אחת התאונות הקשות ביותר שהיו בכל אזור לכיש בשנים האחרונות. כאמור, עדיין נחקרת התאונה הזאת, השחזור עכשיו בעיצומו. עוד על התאונה הקטלנית הזאת היום בצהריים בכתבה של איציק זוארץ. 3:30 אחר הצהריים, לא רחוק מקריית מלאכי, נהג מסעית הירקות הזאת לא מבחין בפקק תנועה שמתפתח. על פי חקירה ראשונית הוא מתנגש בסיטרואן האפורה שנמצאת בעמידה בכביש, סוטה לנתיב הנגדי וגורם לאסון. ראינו רכבים הפוכים, רכבים זרוקים בצדי התעלה בשני צדי הכביש, מסעית ששוכבת על שתי, הפוכה מעל שתי כלי רכב. מעוצמת ההתנגשות המסעית מועכת את הסיטרואן ואז מתהפכת וקוברת תחתיה שני כלי רכב נוספים. התוצאה, טרגדיה קשה, שתי נשים כבנות 40 וגבר בשנות ה-30 לחייו שהיו בכלי הרכב נהרגו במקום. 3 כלי רכב שנלכדו מתחת למסעית. פעולת חילוץ שלקחה המון זמן. מהמקום פונו 6 פצועים לבתי החולים אסותא באשדוד וברזילי באשקלון. אחד מהם גבר כבן 60 במצב קשה, מורדם ומונשם. עוד 5 נפצעו בינוני. פעולות החילוץ המורכבות נמשכו שעות ארוכות.
עד שהצליחו אנשי כיבוי והצלה לחלץ שניים שנלכדו מתחת למסעית. דווקא רכב שהיה מתחת למסעית ויצאו משם אמא ובן בניסי ניסים, לא האמנו שיצאו משם אנשים בחיים. כוחות גדולים של משטרה ממרחב לכיש פתחו בחקירה כדי להבין מדוע המסעית עמוסת הסחורה התנגשה וסטתה כך לנתיב הנגדי וגרמה לתאונה המחרידה. ומכאן לחשד להרעלת מזון בהוסטל בית דפנה לאנשים עם מוגבלויות בחולון. שלושה דיירים כזכור נפטרו בגלל זיהום קטלני. החקירה הזאת עוד נמשכת. נטלי מתוקו, את נמצאת מחוץ למעון בחולון ומביאה פרטים חדשים על מה שגרם להרעלה הזאת. נכון, אז בהודעה ששולחת סיגל מורן, מנכלית משרד הרווחה להורים, היא רושמת שככל הנראה הרעלת המזון נגרמה מבשר תחון. בהודעה היא רושמת, על פי הממצאים שהגיעו הבוקר, מדובר בהרעלת מזון שמקורה בבשר תחון, אך לא ידוע אם זה הגיע בעצם עם הבשר או נגרם מטיפול לא נכון. היא מוסיפה בעצם גם שמדובר במסגרת שההתנהלות שלה היא בסך הכל טובה ולא ידוע על אירועים חריגים, ושל המטבח היה את אישור משרד הבריאות. רק חשוב לנו להדגיש שבאמת הדוח מהחקירה של משרד הבריאות טרם פורסם, אך לפי מה שנראה, הרעלת המזון שהובילה למותם של שלושה דיירים ועשרות חולים כאן במעון בדפנה הוא בשר תחון. כל הפרטים על האירוע במעון בכתבה שהכנו דניאל לזר ואני. כשידעתי שהיא הלכה, שהיא הגיעה לבית חולים במצב כזה וששלושה נפטרו כתוצאה מזה, זה היה מאוד מטלטל. ליאור היא אחותה של אסתר, אחת מדיירות מעון בית דפנה לבעלי מוגבלויות בחולון, שפונתה אתמול לבית החולים וולפסון עם תסמינים קשים של קלקול קיבה. היו לה כאבי בטן ושלשולים, קיבלה אינפוזיה ושוחררה. היה כנראה סיכוי לאיזשהו זיהום, אבל לא יודעים בדיוק כתוצאה ממה. לאורך היום הטלפון במעון לא הפסיק לצלצל. לאחר הפרסום על שלושה דיירים שמתו ועל עשרות דיירים חולים, לפי חשד ראשוני בגלל הרעלת מזון במטבח המעון, הגיעו בני משפחות הדיירים לבדוק את יקיריהם. אני ישר הבנתי שלא מדובר בבן שלי. יחד עם זאת חיכיתי זמן מה ובכל זאת התקשרתי ליתר ביטחון כדי לוודא שאני יכול להיות רגוע, ואומנם אמרו לי שהבן שלי בסדר. אני בשלב זה, אותי הרגיעו, ואני הרגעתי את בני המשפחה. כאבא שהבת שלי נמצאת פה זה שנתיים שלוש, קרתה פה תקלה, אין אפס. אני לא יודע איך אנשים הסתכלו פה להורים בעיניים. בתחילת השבוע נכנס משרד הבריאות למעון וסגר את המטבח בעקבות ליקויים חמורים שמצא. חקירה נפתחה וממצאיה צפויים להתפרסם בשעות הקרובות. כלי התקשורת נשארו היום בחוץ, אך חברת הכנסת נעמה לזימי השתמשה במעמדה פרלמנטרי וערכה ביקור פתע במקום. יש פה צוות מדהים שעובד בשכר מינימום. יש פה חוסים שאוהבים את המקום ואוהבים את הצוות. התשתיות פה, הפיזיות, רכובות ומיושנות. התנאים והשכר של העובדים פה הם שכר מינימום בעבודה הכי שוחקת, הכי חיונית, הכי חשובה והכי קשה. כך זה נראה אתמול בערב, כשעשרות פעילים ובני משפחה של דיירים הגיעו למחות על הרשלנות, על ההזנחה ועל היעדר הפיקוח שגבו את חייהם של שלושה בני אדם. אולי נושא אחר עכשיו, אחרי המתקפות של בכירים ישראלים על דבריו האנטישמיים של שר החוץ הרוסי לברוב, ברוסיה עונים היום ואומרים, ישראל מעכשיו בצד של אוקראינה, עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, התגובה הזאת היא כנראה לא האחרונה, לפחות כך מעריכים בישראל. נכון, הערכה בישראל שהמתקפה הרוסית היום נגד ישראל היא לא סוף פסוק במערכת יחסים המאוד בעייתית הזאת של הימים האחרונים, וצפויות תגובות רוסיות נוספות נגד ישראל. איזה תגובות? בשלב זה בישראל רק יכולים לנחש, ובגלל חוסר הוודאות הזה בישראל אנחנו רואים היום שתיקה ולא מגיבים למתקפה הרוסית הזאת. שוב, לא רוצים לדבר כדי לא לגרום להסלמה במערכת היחסים בין ישראל לבין רוסיה, ומי שצופה מהצד ומאוד מרוצה מהעניינים הם כמובן האוקראינים, וגורמים אוקראינים אומרים לנו היום, אנחנו מקווים שעכשיו הסיוע הישראלי לאוקראינה רק יתגבר, אבל סביר להניח שבגלל, שוב, העובדה שישראל לא רוצה לעצבן את הרוסים עוד יותר, באוקראינה יצטרכו כנראה לחכות עם התקווה הזאת שמקבלו יותר סיוע מצידה של ישראל. תודה, מיכאי, ומהפינג פונג המדיני הזה למה שקורה בשטח. אז בלחימה באוקראינה, רוסיה כרגע לא מצליחה להשיג הצלחות גדולות, אבל מועבר דירוש תחום החוץ, זה ככל הנראה לא יגרום לפוטין לוותר על השאיפות שלו.
כך לפחות לפי הערכתם של גורמי מודיעין במערב. מיכל, בשבוע הבא, יום שני מצעד, התשעה במאי, אירוע שפוטין החל לעשות בשנים האחרונות ביתר סט, לציון יום הניצחון על הנאצים, 1945, והערכות של אותם גורמים במערב אומרים שהוא ינצל את האירוע הזה בשביל לשנות את ההגדרה של המערכה באוקראינה ממבצע צבאי מוגבל, משהו שמאוד התעקש עליו, להכרזת מלחמה על אוקראינה. מעבר לכל מיני אפקטים סימבוליים ואולי תודעתיים, זה אמור לאפשר לו מבחינה חוקתית להכריז על גיוס צבאי, כללי מלא של רוסיה לטובת הצבא האוקראיני, וזה לא סתם, מכיוון שאנחנו יודעים שהרוסים ספגו פגיעות קשות, ולפי דוח של המודיעין הבריטי שמתפרסם אתמול, כרבע מכלל הכוחות הרוסים שנכנסו לאוקראינה מאז תחילת הפלישה ב-24 בפברואר, יצאו מכלל שימוש, אינם אפקטיביים ללחימה, ולכן פוטין צריך את הכוחות האלה. אם אכן הוא יעשה את זה, זה מאוד מעניין, מכיוון שעד עכשיו הסברה הייתה שהוא ינצל את התשעה במאי, תוצאו מתעד ניצחון, שאגב נתניהו גם היה מבקר בו, להגיד ניצחתי, הנה השגתי את זה, ניצחתי, אני השגתי את מה שרציתי, אוקראינה לא מצטרף לנאטו. אם הוא מכריז מלחמה, זה אומר שהוא לא מסתפק בזה, והוא לא מסתפק במה שיש לו כרגע, הוא רוצה ללכת עוד, גם אם לא את קייב, לפחות לנתק את אוקראינה מהים השחור, לכבוש את הרצועה הדרומית. את זה נראה ביום שני הקרוב. תודה רבה, מואב. מכאן לפליטת הפה של השר לביטחון הפנים עומר בר-לב, שחשף הבוקר בריאיון לכאן רשת ב' פרטים אסורים על המבצע המיוחד שבו נפל לוחם סיירת מטכ"ל ברק שרעבי, שהיה פקודו על אדמת סוריה, מידע שבמשך כמעט 40 שנה ועד היום היה סוד צבאי. איתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא, מוסיף פרטים חדשים על נסיבות מותו של הלוחם. במשך 38 שנים נאסר לפרסום מקום נפילתו של סמל ראשון ברק שרעבי, שנהרג בפעילות חשאית של סיירת מטכ"ל במדינת אויב, אבל הבוקר, למרות הוראות הצנזורה, דווקא השר עומר בר-לב חשף את המידע בשידור חי. ברק שרעבי, שנהרג תחת פיקודי אי שם עמוק בשני מפקד סיירת מטכ"ל, אי שם עמוק בשטח סוריה. שרעבי התגייס לשייטת 13 בשנת 1981, בהמשך עבר לסיירת מטכ"ל, יחידת העילית של צה"ל. הוא היה המנהיג האמיתי של הצוות, איש מדהים. אני חושב שהוא חדר ללב של כל בן אדם בצוות, כלומר, הוא היה חבר הכי טוב של כמעט כל חברי הצוות. בתום שירות של 3 שנים, שרעבי היה אמור להשתחרר מהצבא, אבל אז התנדב לשנת קבע לבקשת מפקדיו, כדי לבצע משימה מודיעינית חשאית בעומק סוריה. שמע, הוא היה הטוב ביותר בין הכי טובים. וזה לא טוב של תחרותי. זה טוב של איש צוות אמיתי, ושל בן אדם שרוצה שהדברים יקרו נכון. ב-18 בדצמבר 1984 יצא צוות יצחקי של הסיירת למבצע. הג'יפ של הלוחמים התהפך תוך כדי הנסיעה מעבר לגבול. שרעבי נהרג ושמונה לוחמים נוספים נפצעו. למרות התקרבותם של לוחמים סוריים, לוחמי סיירת מטכ"ל הצליחו לחזור לשטח ישראל ללא ירי. זו תחושת עצב מלווה בהחמצה מאוד גדולה. תגיד, אתה יכול לספר על המבצע עצמו? אין תגובה. אין תגובה. בצנזורה הצבאית הופתעו מדברי בר-לב, וכעת מנסים לאמוד את הנזק שנגרם יחד עם אנשי סיירת מטכ"ל, שהתנגדו עד היום לחשיפת המידע. מחר, ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, תעלה משפחת שרעבי לקברו של ברק בבית העלמין הצבאי בנס ציונה כבכל שנה, אבל הפעם יוכלו בני המשפחה לספר מעט יותר על נפילת יקירם. בתום חודש רמדאן בישראל פועלים לכנס את מועצת התכנון העליונה לבנייה בהתנחלויות, שהייתה במוקד הוויכוח הפוליטי בישראל, וכדי שלא לפגוע בביקורו המתוכנן של נשיא ארצות הברית ביידן כאן אצלנו, גילי כהן, כתבתנו מדינית, את מספרת שהמהלך הזה נעשה בתיאום עם האמריקנים. כן, ישראל נמצאת במגעים מתקדמים עם הממשל האמריקני לתיאום כינוס מועצת התכנון העליונה. זו למעשה הוועדה שמאשרת את הבנייה בשטחים גם למתנחלים אבל גם לפלסטינים. במשך תקופה ממושכת לא כונסה הוועדה הזאת,
משלל שיקולים, גם בגלל המצב הביטחוני הרגיש, כפי שדיווחנו, הוחלט לדחות את כינוסה של הוועדה עד לאחר הרמדאן, והנה בימים האחרונים יש שיח מתקדם של ישראל מול הממשל האמריקני כדי לאפשר את כינוסה של הוועידה הזאת, מתוך ניסיון שלא לפגוע בביקורו המתוכנן של הנשיא האמריקני ביידן לקראת אמצע סוף חודש יוני. אבל המהלך הזה יש לא רק משמעויות מדיניות, אלא גם משמעויות פוליטיות, בגלל שהממשלה לא ממש יציבה וצריכה חיזוק של גורמים מימין. בתוך מפלגת ימינה הייתה דרישה לכנס את מועצת התכנון העליונה, והנה, כך על פי מקורות שמורים בנושא, ייתכן וכבר בשבוע הבא תכונס המועצה ותביא לאישור של בנייה בשטחים. יכול להיות שישראל גם תאשר בנייה עבור הפלסטינים, מתוך ניסיון לאזן את תמונת המצב ולאפשר איזושהי מחווה לקראת הביקור של נשיא ביידן בחודש הבא. גילי, תודה רבה. אחרי הוויכוח בנושא בדיקות הקורונה לנוחתים בנתב"ג, כך מסתמן לפחות יבוטלו בקרוב, גם מקדם ההדבקה בהמשך ישיר ממשיך לרדת. שרון עידן כתבנו אותה מעדכן, מתי זה צפוי לקרות לגבי נתב"ג כמובן? נכון, תראי, מדובר בעצם על אותה בדיקה, מיכל, שכל אחד מאיתנו מחויב לעשות כשהוא נוחת בישראל בנחיתה, בדיקה שעולה הרבה מאוד כסף, PCR, ונשאר לו כמעט שדה התעופה היחידי בעולם שעושה את הדבר הזה. כמו שזה נראה עכשיו, זה עניין של כשלושה שבועות, עוד אין תאריך רשמי, אבל כנראה מדברים על 1 ביוני, תחילת יוני. ברגע של הדברים, ייתכן שאפילו נראה את זה יותר מוקדם, משום שהיום הוגש בגץ נגד המדינה בעניין הזה, על כך שמדובר בעצם בנטל לא סביר ולא מידתי, והרבה פעמים אנחנו ראינו גם את משרד הבריאות כשמוגשים בגצים על דברים שונים, עושה די מהר רוורס. כמו שזה נראה עכשיו, אנחנו במרחק של כשלושה שבועות פחות או יותר, מה שאומר שבקיץ, בחופש הגדול, יולי-אוגוסט, שלשם רבים מאיתנו מכוונים, כנראה נוכל באמת לחזור מחול בלי לעבור את הבדיקה הכל כך יקרה הזאת, בדיקות שעולות לא מעט כסף, בממוצע 300-350 שקלים למשפחה, ונשאר באמת בלי שום דבר מיוחד, גם כאשר יוצאים וגם כאשר נכנסים מהארץ. תודה רבה, שרון. תודה. ועכשיו לקרב בארצות הברית על איסור ההפלות. האם אמריקה אכן עומדת לאסור על נשים לבצע הפלות? טיוטה של החלטת בית המשפט העליון דלפה לתקשורת והיא מעוררת סערה גדולה, מגלה כי ההרכב צפוי לבטל את הזכות להפלות ובכך גם לסלול את הדרך לאסור זאת כמעט 50 שנה מאז הפסיקה שחייבה את מדינות ארצות הברית לאפשר הפלות. נתן גוטמן כתבנו בוושינגטון עם הדיווח. עמומים מהידיעה הדרמטית אמש, תומכי הזכות להפלה יצאו אל רחבת בית המשפט העליון, מקווים שיוכלו לבטל את רוע הגזרה. You are not going to change and roll back the time, you know, 50 years to where, you know, women have to ask for permission to make decisions regarding our own bodies. We're not doing that. הידיעה שטלטלה את אמריקה התפרסמה אמש בשעות הלילה. הדלפה בלעדית, ראשונה מסוגה, של טיוטת ההחלטה המתגבשת בבית המשפט העליון. The document dated February 10th apparently shows that 5 conservative justices have voted to overturn Roe versus Wade. על פני יותר מ-90 עמודים מגולל השופט סמיואל אליטו את מה שצפוי להפוך להחלטה הסופית של בית המשפט בעוד כחודשיים. מתן אפשרות למדינות למנוע מנשים לעשות הפלה. It would completely eliminate the constitutional right to have an abortion and we would see states take swift action. לפחות 5 שופטים מה-9 מסכימים לקביעה כי יש לבטל את רו נגד וייד. הטיוטה אומנם אינה סופית, אבל היא בהחלט מסמנת את הכיוון. מתנגדי הפלות חגגו אמש את ניצחונם הקרוב. זהו מאבק שפיצל את אמריקה, שקבע את גבולות הגזרה בין שמרנים לליברלים. מתנגדי הפלות ניהלו קרב ארוך, וכל מינוי של שופט שמרן לעליון קרב אותם למטרה. Judge Amy Coney Barrett. כעת הרוב השמרני בהרכב הוא מוחלט, ולכן הדרך לביטול זכות ההפלה סלולה. וברקע מנקרת שאלה נוספת. כיצד הודלפה טיוטת ההחלטה מבית המשפט העליון? The leak itself represents a shocking and unprecedented breach of the court's confidentiality. וחשוב יותר, מה זה אומר לנשים באמריקה? כבר כעת ברור כי מדינות רבות, בעיקר בדרום, יפעלו מיד להפוך הפלות לבלתי חוקיות. This child has all the potential of sitting in this room. Unless the child is terminated. לנשים בהיריון לא רצוי או מסוכן, זה אומר נסיעה יקרה וסבוכה אל מחוץ למדינה כדי לבצע הפלה,
או חזרה לימים של הפלות מחתרתיות מסוכנות. בחודש יוני צפויה להתפרסם הפסיקה הסופית, אבל הכיוון של ההחלטה ברור עכשיו יותר מתמיד. נתן גוטמן, וושינגטון. וחוזרים לכאן עם נתונים כלכליים מעודדים שהם מתפרסמים היום. ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, שיעור האבטלה בישראל בשפל, אבל בצד הנתון הזה יש גם כמה סימני שאלה. נכון מיכל, שיעור אבטלה בשפל של עשרות שנים, שיעור האבטלה בשבועיים הראשונים של אפריל היה 2.9%, זו ירידה של 0.8% ביחס לשבועיים האחרונים של חודש מרץ, ולמעשה המספר הנמוך ביותר זה עשרות שנים מאז תחילת המדידה, כשלשם השוואה למשל לפני הקורונה שיעור האבטלה עצר כאן נע סביב 3.5%. את הנתון החיובי הזה צריך לסייג ולומר, קודם כל זה לא נתון של חודש שלם אלא של שבועיים בלבד. אנחנו מדברים על שיעור האבטלה הצר, גם כשמסתכלים על השיעור הרחב, על שיטת המדידה הרחבה, עדיין שיעור האבטלה כאן נמוך, 4.4%. במקביל, השכר הממוצע במשק עלה בחודש פברואר ביותר מ-2% לבערך 12,000 שקלים, ולראשונה השכר הממוצע בהייטק חצה את ה-30,000 שקלים. צריך לשים לב, היקף המשרות הפנויות כאן בישראל הוא הגבוה ביותר אי פעם בחודש מרץ, 150,000 משרות. צריך לוודא שגם יהיה מי שיאייש אותן. תודה רבה, ליאל. שנה אחרי שהצית עצמו מול משרדי אגף השיקום של משרד הביטחון והושפז במצב אנוש, איציק סעידיאן, הלום הקרב, במסר מיוחד לערב יום הזיכרון, בהקלטה שפורסמה בכאן רשת בית, מודה סעידיאן על התמיכה שהוא מקבל במסע השיקום הארוך שלו, ופונה לפצועי צהל. הנה קטע מתוך הדברים שאמר היום. מה זה יום הזיכרון בשבילי? בשבילי זה הישראליות יותר מהכל, כי כולנו בסוף בעצב הזה מחזקים אחד את השני. ופונה לחבריי הפצועים ופצועות צהל, זה יום קשוח ואנחנו לא צריכים יום מיוחד כדי לזכור את החברים שלנו, אנחנו זוכרים אותם כל השנה. אז אני ממליץ לא להעמיס יותר מדי על עצמכם ביום הזה. תבחרו להיות יותר עם החברים קרובים, עם המשפחה, תלכו לים, לנשום אוויר, לראות שקיעה, לגלוש. תודה שאתם מחזקים אותי בשיקום שלי, מחזק, מחבק ואוהב אתכם. האסון ביחידת אגוז בחודש ינואר האחרון היה אחד האירועים הקשים והמטלטלים שידע צהל בשנים האחרונות. שני כוחות לא מתואמים שיצאו לחפש גנבי נשק באזור הבסיס, ירו זה לעבר זה. בתקרית הקשה הזאת נהרגו מאש כוחותינו שני קצינים ביחידה, רב סרן אופק אהרון ורב סרן איתמר אלחרר. אחרי 4 חודשים, אלי אהרון, אביו של אופק זכרו לברכה, מדבר לראשונה עם יואב בורוביץ' על האסון האישי שלו ועל אי קבלת האחריות ביחידת הקומנדו ובצהל. הנה הכתבה. זהו, עכשיו אבא הגיע לביקור של שבת, בא לבקר אותי. מכינים פה לבבות, ספגטי. זהו, הולך להיות כיף. על הכיף הקופק. תשמור על עצמך, תהיה מפקד טוב, קצין מצוין. יאללה, סבבה. בדיעבון אופק שלי. אוהב אותך. הלב שלי נקרא לשניים, מה שלא אתה שפחה למים, כמו סופה מן הים עולם. זה לא מובן מאליו התקשורת של אבא וילד. אופק היה אצלי משהו בגוף שהיום זה חלל שחור שנשאר לי. זה סיפור על אבא ועל בן, ששמעו על קרבה מהיום הראשון ועד האחרון. עד שהוא נהרג, הוא היה אפילו באמצע לילה, מחבק אותי ואומר לי, אבא, אני אוהב אותך. כל ארוחה שהוא היה אוהב פה, הייתי עושה לו את זה. הייתי מבשל לו, הייתי נוסע עד לבסיס כדי לתת לו. הוא היה מספר לי הכל. הכל מהכל, הוא יודע שאצלי הקשר זה אהבה, זה תשוקה, זה פרגון. זה להראות לו את הדבר הכי טוב שהוא רוצה לעשות. אופק אהרון נולד באילת לפני 28 שנים לאמא אורית ולאבא אלי, לאחר שתי אחיות בוגרות. כשהיה פעוט, המשפחה עברה לגן יבנה, שם הצטיין ככדורגלן צעיר במדי מ' ס' אשדוד. אך כשהגיע הזמן להתגייס, היה לו ברור דבר אחד. הוא רוצה להיות לוחם. פחדתי מאוד. עכשיו אמרתי, מרגע זה אני לא ישן בלילות. וביום הגיוס אמרתי לו, אופק,
למה? אופק, למה? אומר לי, אבא, אני מתגייס לקומנדו, אבל אני אהיה בחטיבה שאתה שירת. אתה שירת. אופק הפך מלוחם קומנדו אמיץ לקצין מצטיין. ובשנים האחרונות מילא שורה של תפקידי פיקוד ביחידות הלוחמות ביותר בצה"ל. יחידת אגוז היא יחידה כזאת שמקבלת משימה, ודבר ראשון היא עושה אותה. בנוסף לעשייה של המשימה והעמידה במשימה, שזה הדבר הראשון והערך המוביל את היחידה, זה להחזיר בשלום את כל הלוחמים שלי, בריאים ושלמים, הביתה. הוא היה חי, הוא היה ציוני, בדעות שלו. הוא תמיד היה אוהב לעזור לחלשים. וגם את הקטע של חיילים זוטרים, דרגות הוא משאיר בצד. הכל בסדר, נותן את החיבוק, אני יכול לעזור לך גם אם לא היו מהפלגה שלו. הנה, תעודת הצטיינות של אופק, זה דברים שהוא עשה את זה באהבה, בתשוקה, ברגש. הצבא אצל אופק היה בעדיפות ראשונה, היה עושה את זה על הצד הטוב ביותר. הוא סיכן את החיים שלו. שלום רב לכם, זה אסון שלא היה צריך להתרחש והוא מעלה הרבה שאלות קשות. שני מפקדי פלגה נהרגו הלילה בתאונת ירי בבקעה, מירי שגוי של קצין שלישי ביחידה. השבוע בנבי מוסה, אלי אהרון מגיע עם אפרים, חברו הטוב ביותר של אופק מהשירות הצבאי, כדי להראות לו את הגלעד שהקים במו ידיו לזכר בנו. בדיוק, תוריד את זה, תחזיקו שתי, זהו, בדיוק. אפרים, היה בסדר? הייתי בטוח שזה לא אמיתי. הדבר הזה לא יכול למות, אין מצב. אני חושב שהפסדנו את הרמטכ"ל הבא של ישראל, חד משמעית. והאירוע הזה היה יכול להימנע, אני גם חושב. בחודשים האחרונים חוקר אלי אהרון ללא לאות את אירועי הלילה שבו נהרגו בנו אופק וחברו לנשק איתמר אלחרר במהלך חיפוש אחר ציוד גנוב. אלי דיבר עם כל הקצינים והלוחמים שהיו שם. זוהי גרסתו למהלך האירועים. אופק הגיע מצאלים, לקח את הרס"פ, לקח את המ"פ איתמר, ולקח עוד מ"פ. הם התחילו לנוע, זיהו תנועה חשודה. היורה נון יצא בסביבות 10:30, לא עדכן אף אחד. אמא אמרה לי תוך, לקח את הנשק עם כדור בקנה ויצא. אופק עמד פה, איתמר היה פה, ומאחורה קצת מצד ימין, עמד המ"פ השלישי, ומאחורה היה הרס"פ. ובן, תעמוד שמה, בבקשה. אחורה. עכשיו, הוא היה עם הגב, אופק זיהה אותו. אמר לאיתמר, בכל אופן לא יורים, לא יורים. הוא מגיע למצב ירי עם כדור בקנה. כי אם לא היה כדור בקנה, הם היו לפחות שומעים את הדריכה והיו צועקים, צה"ל, צה"ל. אופק שלי קיבל שני כדורים! הוא נפל פה! הוא המשיך לאיתמר. אתה רואה, עדיין לא משווים אש אליך. אבל עבר לאיתמר והרג אותו! ושאלתי את מפקד הקומנדו, הוא ירג אותו, שאתה דיווחת על כדור אחד. זה לא היה כדור אחד, זה היה שני כדורים. כל אלה שכתבים שאמרו, היה קרבות יריות, לא היו שום קרבות יריות! מי שירז היחידי, נון יהלם, והרג אותם. מה עבר לו בראש? מה הוא ציפה? שאנחנו נמצאים בלבנון מול החיזבאללה? היה פה רשלנות. יש פה טיוח! התלונות של האב השקול אלי אהרון מכוונות כלפי הגורמים הבכירים ביותר. אני מצפה מהרמטכ"ל שהוא אפילו לא לקח אחריות.
ביום שקברתי את אופק, אמרתי לו, כוכבי, אני רוצה תשובות, והתשובות האלה, מה שהוא עבר לי, לא מספקות אותי. נקודה. ואדון היורה, נון, אין לי בעיה, תטפלו בו, חפקו אותו, תדאגו לו, אין בעיה. אבל עם כל זה, השארתם אותו עוד בפיקוד. למה להשאיר אותו בפיקוד? תמיד אני אומר, אופק, סליחה שלא שמרתי עליך טוב. סליחה. אני יודע שלא תכננת, לא ידעת שתהרג. אבל אני מבטיח לך, אני הולך לקבר פה אחרי הזקנה שלי, אני הולך לקבר פה, ולא יעזור לאף אחד כלום. אני הולך לקבר כי הפן שלי נפל פה. אוהב אותך. ביחד כל הזמן, עכשיו זה רגע האמת, מה כל אחד מוכן לתת בלי פחד. זה החתונה של גלי שחיתנתי את הבכורה שלי, ואני לא ידעתי שזה יהיה החתונה האחרונה שהוא יראה. איך איתך גם סוף העולם, ב-14 לשביעי היה צריך להתחתן השנה. אני חורטת על הלב, הציע לנישואי על המיטה, איך שהאור נופל עליך כמו בהזמנה. הסיפור לא נגמר, הדברים לא נגמרים. אופק המורשת אין סוף לה. יש לי ככה אוסף של סיפור, זה לא ייגמר. זה אין נגמר פה, זה רק ממשיך. מהדברים הנוקבים האלה של אלי אהרון, אנחנו חוזרים עכשיו לרחבת הכותל. לפני כמה דקות הורד הדגל חצי התורן שם, ובעוד זמן קצר, רועי שרון, יחל טקס הזיכרון הממלכתי. נכון, כמו שאתם יכולים לראות, מיכל, דגל המדינה כבר הורד לחצי התורן ממש לפני כמה דקות, ובשעה, בעוד כ-20 דקות, ייכנסו לכאן נשיא המדינה והרמטכ"ל, כשהוא מלווה במפקד חטיבת כפיר. כאן בקהל כבר יש משפחות שכולות, סגל א', שרים, חברי כנסת, נספחים וצוערים מבה"ד 1 וחיילים נוספים, כשבשעה 8 בדיוק תישמע צפירה בדקה, ואירועי יום הזיכרון ייפתחו מכאן, מהכותל המערבי. תודה רבה, רועי. 7 השנים היפות בחיי הוא שיר שכתב והלחין ארקדי דוכין לזכרו של השוטר אסם אמיר חורי, שנרצח בזמן שהסתער על המחבל בפיגוע בבני ברק לפני כחודש. השיר הזה נולד בעקבות הסיפורים המרגשים שסיפרה על אמיר שני השער, בת זוגו, ב7 השנים האחרונות. ערב יום הזיכרון פגשה שני את ארקדי, ששר איתה את השיר החדש, ואופר חלפון כתבנו היה שם. סייעה בהכנת הכתבה הזאת שני ויצמן. שנים איתך, שלום, בסדר גמור. למחרת הפיגוע בבני ברק לפני חודש וחצי, שבו נפל השוטר אמיר חורי, כשחתר למגע עם המחבל, נצרבו בכולנו מילותיה של שני השער, שהייתה בת זוגו ב7 השנים האחרונות. הוא גיבור. הוא 7 שנים מהחיים שלי. 7 שנים שאנחנו מדברים על זה כנגד כל הסיכויים. הצלחנו הכל. להגיע משתי מקומות שונים ולהתגבר על הכל. התחושות והמחשבות של שני, שאותן סיפרה לזמיר גולן, שותפו של ארקדי דוכין ליצירה, הפכו השבוע לשיר 7 השנים היפות של חיי. בדרך הביתה אני שומעת את זה, והגעתי הביתה ואני שומעת את זה, ובלילה אני שומעת את זה, ובבוקר אני שומעת את זה, ו... וואו, לא יכולתי לבקש משהו יותר טוב. תמיד היית לי כל העולם, אבל עכשיו אתה משל כולם. לא האמנתי שזה יהיה קשור אליי. ועכשיו פתאום אני, אף אחד לא הכין אותי איך מתמודדים עם דבר כזה. איך, מה עושים? איך מרפאים את הלב? איך מתנהגים? מה הלב אמור להרגיש? ברחוב השטוי, תרגיד, אני הולך לשוט איפה שהוא שם. זה אירוע, חורי, וואו. והסיפור הזה בסופו של דבר הוא מאוד עצוב, אבל הוא מאוד פשוט, גם מאוד אנושי. אם הייתי מגדיר את השיר הזה, אני חושב שזה שיר אהבה.
שיר אהבה חזקה בין אישה לגבר. קר בלעדיך וכאן אצלי תמיד היית לי כל העולם. מעבר למשפט שעכשיו אתה אמיר של כולם, הוא כמעט לא מרמז על זה שהוא אינן. היום ערב יום הזיכרון היא מגיעה לביתו של ארקדי לשמוע בפעם הראשונה את השיר בביצוע חי קרוב. כל מילה זה המילים שלי. אני יודעת שאמיר מסתכל עליי ואומר לי שאני תישארי חזקה. את חזקה, אני מכיר את... את שאני החזקה. אל תשברי. אני שומר עלייך, אני איתך, אני אסוף אותך. כל פעם שתרצי להתפרק, אני אסוף אותך. הבת שנותרה כהווי אדומה. את הבקשה לכתוב קיבל ארקדי מבין השכנים שלו, עוז. עוז, חבר קרוב של אמיר, שירת איתו ביחידת האופנוענים של המשטרה. הוא קרא לי ואמר לי שאני אשיר מוכן, בואי, הסקיצה מוכנה. ואני זוכרת שטסתי אליו הביתה, והוא פשוט ישבנו בסלון והוא השמיע לי את זה, ואני זוכרת שהייתי ככה. כאילו לא מצליחה להגיד, אמרתי איך, זה כאילו זה המילים שלי, זה מה שאני דיברתי עם אמיר בטלפון. זה ההספט שלי, זה המשפט של אבא של אמיר, אמיר תן סימן. זה ההודעה האחרונה שלו בטלפון. מה השורה שהכי איכשהו מעבירה בך את עצמה אמורת שאת שומעת אותה? פניך מול שפתיי. זה פשוט הפרידה האחרונה מאמיר, זה החלק האחרון שיש לי מאמיר לפני שהוא נטמן. פנים שלו מול השפתיים שלי, שאני מנשקת אותו את הנשיקה האחרונה, ולא רוצה שיקחו לי אותו. אמיר, בן למשפחה נוצרית מנצרת, ושני הפכו בעקבות הפיגוע לסמל לאחדות, שרבים היו רוצים שתהיה כאן. ארקדי דוכין, שמקבל פניות רבות להלחין ולכתוב, לא יכול היה לסרב לבקשה. אמיר, רק כמה אנחנו יכולים להיות מאוחדים, גם כשאנחנו באים מקצוות הכי שונות של תרבות והכל, גם בקשר שלהם וגם בכלל, בין יהודים לנוצרים למוסלמים, זה לא משנה. שני מנסה להיאחז בכל זיכרון, בכל דבר שאמיר הותיר לה. השיר שארקדי כתב הוא זיכרון שילווה אותה כל חייה. הייתי מוותרת על השיר הזה, מוותרת על כל דבר בעולם בשביל שאמיר יהיה פה, ואני הייתי ממשיכה בשגרת חיים הרגילה שלי, שהוא הולך לעבודה, אני הולכת לעבודה, קמים בבוקר, והשגרה שלנו, אני קוראת לה במרכאות משעממת. כל העולם, אבל עכשיו אתה מי של כולם. הקרב לחיבוש הבופור ביום הראשון למלחמת שלום הגליל, קרב שבו איבדה הסיירת גולני חמישה מלוחמיה ואת מפקד הסיירת גוני הרניק, היה אחד מסמלי המלחמה הזאת. הערב, ארבעה עשורים אחרי הקרב הזה, אנחנו חושפים הקלטות נדירות של ארז גרשטיין, אז מפקד צוות צעיר ביחידה. אלון שרבית כתבנו פגש את לוחמי צוות ארז ואת המשפחות השכולות. יותר קרוב מזה לבופו לא נגיע, נכון, רעמי? לא, מפה אפשר להגיע למר ג'יון והלאה. אז אתה עובר כל יום ורואה את המבצר מול הבית שלך. תמיד מרימים מבט. אתה לא נזכר. אני לא... אולי אני מדחיק, אני לא רוצה להיזכר. וגם אם הייתי כל היום רק מסתכל וחושב על זה, אז לא הייתי יכול לחיות חיים נורמליים. אותו הלילה לא ישכחו מי שלחמו שם גם היום, 40 שנה אחר כך. לנו זה הייתה למעשה טבילת האש הראשונה. אם אתה שואל אותי מה אני הרגשתי, אני זוכר שעבר לי בראש שיש סיכוי שאני לא חוזר משם. הקרב שהפך לסמל עם מחיר יקר שעליו שילמו בחייהם שישה לוחמים. ליל השישה ביוני 1982, כיבוש מצודת הבופור, הוא אחד מהקרבות ההירואיים והזכורים ביותר של מבצע שלום הגליל. מה הפך את הבופור לסמל כזה גדול? אני דווקא חושב שהבופור היה סמל עוד קודם למלחמה. כל מי שהיה בצפון ורצו להמחיש לו את האויב, את המחבלים ואת הגרי ואת הכל, שהיה מצביע על הבופור, כי הוא היה נורא בולט, ובאמת משם ירו. אני זוכר לילות שקריית שמונה בוערת מקטיוסות שיורים מאזור נבטיה ומהבופור. סיירת גולני ופלוגת ההנדסה החטיבתית מקבלות משימה ממש בפתיחתה של הלחימה, לכבוש את מתחם המצודה מהכוח הפלסטיני של האש"ף. לאורך כל הדרך חרינו, לאורך כל היום, משעות הצהריים, עד ממש ההגעה שלנו, מה שנקרא חיל האוויר קוטש את המקום.
הגענו לבית הקשתות, היה שקט, הבופור כאילו ריק, כאילו נטוש, אין כלום. כאילו, אתה לא באמת יודע מה הולך להיות עוד כך וכך זמן. בסיירת גם צוות צעיר, אפילו לא שנה בצבא, הוא עושה את תלילת האש הראשונה בבופור. היינו לאחר תירונות יחידה בעיצומו של מסלול. פעם ראשונה שיורים עליך, הורדנו את הראש ככה הזה וירינו עם המאג. יש שם הלילה שפות הגדול. זהו קולו של ארז גרשטיין, שהיה אז מפקד הצוות הצעיר בסיירת, בקרב על הבופור. כאן הוא קצין צעיר, איך הוא מדבר בביטחון, והוא מנהל את הקרב. זה נהיה שמרי שנייה, זה היה כלום בתחת, בפעם הראשונה אנו מביאים הקלטות בלעדיות מתוך התחקיר שנעשה בצהל, בו מתאר ארז גרשטיין, זיכרונו לברכה, את השתלשלות הקרב. במקום הזה התחילה מכת אש איומה. החיילים שלי לא כך הבינו שיורים עליהם, כי בוא נחיים, הם פעם ראה שיורים עליהם. אני יש לי יותר ניסיון, אז איבדתי ישר שיורים עלינו. ראיתי שיורים עלינו כל הקומפלקס של התעלות, הרבה לא חשבתי, ידעתי ש... כל פעם, אני אשאר לכם את הזמן, עד החיילים שבטוח לא ישארו איתי. יש שם חיילים צעירים, זה היה פחד אלוהים שמה. לא ככה פחדתי, כי מפקד... יש אותם לאחרות שמפחד. פה הוא אומר שהוא פחד עליכם כי הייתם חיילים צעירים. חיתוך הדיבור, המשפטים הקצרים, זה ארז, ניכר עליו שהוא מתרגש. בתחילת הטיפוס חוצה הכוח דרך קורקר בקרבת הכביש המוביל למבצר. מכת אש חזקה ניתחת על הכוח והורגת שלושה מלוחמי הסיירת, ירון זמיר, יוסי אליאל וגיל בן עקיבא. ארז מבין שאם ימשיך בנתיב המתוכנן ייתכן ויאבד את שאר הכוח, הוא מחליט על שינוי בתוכנית. ארז באותה נקודה לדעתי קיבל את אחת ההחלטות הכי גדולות שלו, שאני הייתי לידו, ככה רץ איתו עם הנשק, והוא אומר, תגיד לכולם לרוץ מהר, וחתכנו למעשה ממכת האש. לדעתי ההחלטה הזאת שלו לחתוך ממכת האש הצילה את החיים שלנו לפחות, ותוך כדי שאנחנו רצים, ארז תמיד חייב להיות ציני, ואז הוא אומר לי, תגיד לכולם להרים רגליים גבוה. אנחנו רצים, אני אומר לו, למה להרים רגליים גבוה? אבל אנחנו עכשיו רצים על זה מוקשים. השיקול שלך לחתוך דרך השטח, ולא לפי התוכנית המקורית, נבע מהרצון שלך לחסוך בזמן, או מזה שלא רצית להיכנס לשדה שפשפי? אנחנו לא היינו בונים ללילה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיע לגמשים לעיכול, לא היינו בנים לכל הסגל של לילה, כך שלא היה תוכנית מוגדרת. לא היה... לא אמרו שאתה צריך לרוץ על הכביש וזה. היה פה פיצול, פה היה צריך את הפיצול שלנו. של צביקה ושל פעם? צביקה, כן. לא היה תוכנית מוגדרת. הקרב הזה אמור להיות קרב יום, והגענו אליו בלילה. במסגרת תוכנית הקרב, ארז גרשטיין היה צריך להסתער על יעד שנקרא נקבע, שהיה היעד השולט במרחב בתוך הבופור. סרט צביקה ברקאי, מפקד הפלחן, מוביל גם הוא לכיוון תחתית המבצר. כשארז קיבל ממני את הפקודה להסתער, אז הוא התחיל את ההסתערות ונפגע מכדור. בשלב הזה אני רציתי להסתער עוד פעם, ואז חטפתי כדור בהתחלה החלטתי שהקשר שלי יכניס את הכדור מאחורה. אבל אחר כך ראיתי שזה פגע לי מקדימה. יש לך מושג מאיפה קיבלתי את זה? כן, אני נקבע. מה נקבע? חס לי כדור מפה ויצא לי מפה. ועוד פעם, אני לא הרגש שום כאב. חטף כדור ביד, הוא לא אמר לנו. גידי החובש מהצוות היה לידו, חבש אותו. חברתי לארז, לקחתי עוד חלק מתוך הצוות של ארז, ועם הכוח המאולתר הזה הסתערנו על הנקבע וכבשנו אותה. הלאה, עופרה, מה העניינים? עופרה, אחות של ארז הייתה בת 12 כשנפצע בקרב, יום שנחרט בזיכרון. אני זוכרת שנסענו לבקר אותו בבית החולים, הוא נראה לי כבר אחרת. ואני יכולה להגיד שאחרי זה, האנשים, החברים שהוא איבד, המשפחות שלהם שהפכו להיות חלק מהחיים שלו, הם הפכו להיות חלק בדיבור בבית. זאת אומרת, אנחנו הכרנו אותם, הכרנו את המשפחות. מה, ארז במזל לא נהרג. אתה מבין, יוכל לחטוף במקום ביד, יוכל לחטוף בחזה. כי זה טפחים קצרים. זה האופי של הלחימה הזאת. מפה הוא ירד למטה. הוא לקח את הכוח שלו, ירד למטה. הוא נכנס לתוך ה... לא, הוא לא נכנס. הוא ירד למטה, והשאיר פה נשארו ארבעה חבר'ה שלי. שני מגיסטים, והפיליס והארנטיס, זה מה שנשאר.
פרט לפציעה של ארז שגרמה לשינוי בקרב, היו עוד לפני לא מעט ההפוכות. מקרב שאמור היה להתבצע ביום, התעכבות הכוח בשטח גרמה להם להיכנס ללילה. 7:30 בערב, ממש לפני הכניסה לבופור, קפלינסקי, מפקד הסיירת, סופק כדור בחזהו. בהחלטה מהירה שולח גבי אשכנזי את גוני, שהיה קודמו של קפלינסקי, לפקד על המבצע. בכל הבלגן הזה, בתוך חושך, אתה רואה שתי דמויות שמגיעות. הדבר הראשון שהיה זה לראות, כי זה מחבלים. גוני למעשה השתחרר שבוע לפני המלחמה, וברגע שהוא שמע שפורצת מלחמה, הוא עלה על מדים ואמר, אני נכנס. אני זוכר את זה שהוא עלה על הקשר, ואז הוא אמר לכולם, ערב טוב, כאן קודקוד נוקם. ברגע שהוא אמר את זה, אני בתור חייל צעיר, פתאום הרגשתי ביטחון, הרגשתי שיש כאן מישהו עכשיו שלקח את המושכות. גוני, שהכיר את המשימה על כל פרטיה, מחליט ביחד עם צביקה, מפקד הפלחן, לשנות שוב את התוכנית המקורית ולנוע רגלית במעלה הבופור במקום רחוב ונגמשים. דיווח לי, ביקש את האישור. לא עושה את השינוי בגלל שהטנק פרס זכה? לא, בגלל שזה היה יותר נכון עוד ברגל. תראה, זה נשמע כאילו זה עכשיו, בדיעבד. אבל תחשוב שנגמש מלא לוחמים מתפוצץ. תנועה נחושה של הלוחמים תחת אש מקלעים בלתי פוסקת, אביקם שרף ורז גוטרמן החלו בתיאור התעלות. באנו להיכנס לתעלה, רץ מולנו מחבל שהרגנו אותו, והוא נפל קדימה ודרכנו עליו. אז נכנסנו לתעלה, רז, אביקם ואני. הגענו לשני זיגים, עברנו, והגענו למחפה ראש, אז יצא שם מחבל וירץ רו. פגע באביקם וברזי. אביקם שר ורז גוטרמן נהרגים במקום. עכשיו כבר סופרת הסיירת, 5 הרוגים. אז הם ראו את הפתח של התעלה, אז הם זרקו בפנים רימון. הם זרקו רימון וחיכו. ומיד אפשר רימון יצאו 3 ערבים. הצוות של ארז שחובר לצביקה ממשיך בתיאור התעלות ופגיעה במחבלים. עוד רימון, צרור, עוד רימון, צרור, עוד רימון, צרור. תוך כדי הריצה, אני הרגשתי כדורים, גם הרגשתי את המתח של האש הזה ברגליים, כלומר במכנסיים, ומעל הראש, אתה מרגיש את הכדורים האלה. מחבלים רבים נהרגים, אחרים נמלטים מהמצודה. מחבל אחד עוקב אחר מסלול הלחימה של גוני, יורה צור מדויק לעברו. גוני, מפקד הסיירת, נהרג במקום. הייתה דממה, מועקה, אני זוכר מועקה, את המועקה ודממה, שאיבדנו כאן את החברים שלנו. הערכות של דרדה לפינוי. 30 מחבלים מעריך המודיעין לחמו במקום. שעה לאחר חצות, הניצחון על הבופור הושלם. הסמל של המחבלים נעלם עם שחר, וגם עם אור ראשון סופרת הסיירת, 6 לוחמים הרוגים. הגיע הנגמש ושמו את ההרוגים בתוך הנגמש. ידענו שהם בתוך הנגמש. זוכר, הלכנו, אתה, הלל ואני, פתחנו את הנגמש. להיפרד מהחברים שלנו, אני זוכר שראינו שם גם את הסמל שלנו, גם את גוני. הצדענו להם, עמדנו דום עם עצב. זהו, זו הייתה הפרידה שלנו מהם. ארז חותם את התחקיר במסקנות שלו לגבי השתלשלות הקרב המורכב, הקרב שהתכוננו אליו זמן רב. אני אגיד לך מה היה. לדעתי בכל אופן מה שקרה שם, לא היו מוכנים ליד כזה גדול, לכל כך הרבה תעלות. אם תהיו שם, תבקרו. סתם יש להשכלה כדי להגיע שם. זה המון תעלות. צריכו לעשות מה שרואים פה למה שיש שם בשטח. וזה פי 3 לדעתי אלמנטים מופיעים בשטח. המון, משהו. היו מופתעים מגודל הסיפור. חשבנו שכבר כולם, לפחות אני הרגשתי שזהו, אנחנו עולים ואין כלום וכובשים והכל בסדר. השעה 6:45. קולות הירי מהמבצר נדמו. משימת הטיהור שלמה. אני לא זוכר שתיארו לנו במודיעין לפני כן את היקף התעלות שהיה. מהר מאוד הבנו, צוות צעיר, כן? הבנו שלהיכנס לתוך התעלות האלה זה מלכודת מוות. פעם היינו קוראים ליעד כזה יעד מלוכלך. זה קרב מאוד מסובך, זה קרב מורכב, קשה. מיד לאחר כיבוש המבצר עוד היו תקוות שהנה השקט הגיע. אני ממש שמח לשמוע שהאיום של הבופור ירד מעלינו. אתם לא מראיינים בכלל הפעם. עודד. כן. איך אתה מרגיש הבוקר לאחר כיבוש הבופור? אני מרגיש טוב, אבל אני אף פעם לא אומר עדיין בום. רק
קלה ונוח, ורואים את הבופור, רואים דגלים למעלה ושקט. יש עוד אמרה מנותקת מהמציאות שהייתה מביכה בבוקר שלאחר מכן. מנחם בגין מגיע לבופור ולא מקבל עדכון משר הביטחון על מהלך הקרב. מרגישים פה אוויר בשרקות. גבוה. אחד ההישגים הגדולים ביותר. פצע פתוח היה לב. סיכון במשך שנים על גבי שנים. כל הלילה נוחמתם? לא כל הלילה. תספר משהו על קרב הכיבוש. איזה התנגדות הייתה לך? לא היה הרבה אנשים, אבל היו פה מחופרים טוב. חבלים. ומה היו להם מכונות עירייה? היו להם גם מכונות עירייה די גדולות פה באזור המבצר, ובתוך התעלה, רובים אישיים, פשוט לא נתנו להיכנס. הייתם צריכים להתגבר עליהם בקרב פנים על פנים. הרבה נכנעו? לא נכנעו. לא נכנעו. מה שקרה שם אולי סמן את הבאות, הניתוק בין ההנהגה ללחימה של צה"ל בלבנון. כל יום שני, מהבוקר עד הערב, שודר שהבופור נכבש ללא נפגעים. ביום שלישי בבוקר, הגיעו למשפחות, לא הודיעו שנהרגו הבנים. זה שגוני חסר לי במישור האישי, זה דבר יומיומי. זה דבר שהולך איתי כל הזמן. זאת מחלה קרונית. זה כבר לא ההתקפים האלה שהיו בהתחלה, כשהייתי רואה גב של חייל עם תג של גולן. זה גם לא הכעסים שהוציאו אותי לרחובות בזמנו. ראיה הרניק, אמו של גוני, מפקד הסיירת שנהרג, נמנתה אחר כך בין המבקרים הבולטים של הלחימה בלבנון. כל הסיפור של הבופור היה טעות גדולה. וזה התברר לי מהר מאוד. אבל הכעס העיקרי שלי באמת היה פוליטי. ביום שאמור היה יוסי אליאל לשוב לביתו לאחר שירות של 3 שנים, הוא נפל בקרב על הבופור. יוסי הוא בן שנולד אחרי 2 בנות, ואבא שלי חקלאי בנשמתו ובדמו. נטה מטעים לפני שהוא הלך לצבא, ואמר לו, תדע, שאתה חוזר מהצבא, זה שלך. אמר לו, אבא, אל תדאג, תכין לי את הטרקטור. ביום שלישי אני באה אליך לכל החיים. וביום שלישי הובאו אותו לקבורה. ביום האחרון לשבעה של יוסי, אסתר אחותו יולדת בן. היא מחליטה לקרוא לו בשם משפחת נעוריה, אליאל. היה לי נורא קשה, כאילו, איך הבאתי שמחה, איך הבאתי... אז התחילו מבית קברות לבוא אליי הדודים. זה היה... אי אפשר להשתחרר מדבר כזה, אני חושבת, אף פעם. ואליאל שהלך בעקבות הדוד לסיירת גולני, הופך גם לקצין בחטיבה. לבנון, אותה אדמה אכזרית, עליה נהרג גם אליאל במלחמת לבנון השנייה. אני זוכרת את הצליל של השמחה של הטלפון, שהוא אמר לי, אמא, קראו לי למלחמה. וביום ראשון, יום שני בבוקר, כבר קיבלנו את בשורת האיוב. התקשר אליי ביום שישי, כן, ממש לפני כניסת שבת, ואמר לי, יש לנו פקודה להיכנס, ואמרתי לו, מה פקודה? הכריזו שיש הפסקת אש ביום ראשון בבוקר. הוא אמר לי, שבת שלום, ואמר לי, אני אוהב אותך, וממש נפרד. טוב. בסדר? בסדר, פשוט רצינו להבין את השלב של התורות שלך. תודה. ארז גרשטיין נחשב, ובמידה רבה של צדק, ללוחם הנועז ביותר של חטיבת גולני בדור האחרון, ולאחד המפקדים האמיצים בצה"ל. את כל שירותו עשה בחטיבת גולני, וכל תפקידיו היו בשדה הקרב. אני יכול בצורה ברורה להסתכל למשפחות ששלחות את החיילים, וגם למשפחות השכולות, ולהגיד שאנחנו המפקדים עושים את המקסימום במלחמה הזאת. והמקסימום זה בשבילנו להיות בקו הראשון עם הלוחמים. ארז אכן היה בקו הראשון, ושם גם מצא את מותו. 17 שנים לאחר הקרב בבופור, ארז כבר תת אלוף, מפקד היקל. הוא נהרג ממטען צד באותה אדמת לבנון. הלב כואב על אובדנו של תת אלוף ארז גרשטיין, מפקד היקל, חבר, לוחם, מפקד שדה, מהטובים שצהל ידע. אני עוד יש לי חשבונות עם ארז, ביני לבין ארז. חשבונות פתוחים. אין, על היום ראשון הארור הזה.
בת שלי שירתה בגולני, הייתה קצינה, והבן שלי חייל בגולני, כאילו, ואני אומרת, הסיפורים עליו רק הולכים וגודלים, ובאמת, הוא בגולני הוא, לפחות בעיניי, הוא חי לגמרי. זהו, אני חוזר לאותו מוצאי שבת ויום ראשון לא מעט פעמים עם ביני לבינו, עם השיחות האלה. סמלים לא הולכים לאיבוד, הם רק נעלמים תחת מעטה אובך, ממש כמו היום הזה שבו באנו לצלם את הבופור ממטולה. 40 שנה אחר כך בזיכרון, הקרב לא נעלם. הוא עדיין פצע פתוח, צרוב בתודעה הישראלית. אנחנו קרבים לשעה 8 ועוברים כעת לטקס הזיכרון הממלכתי ברחבת הכותל ואליך רועי שרון. אנחנו ממשיכים מכאן בסיפורי הנופלים. סמל ראשון עומר טביב, לוחם בנחל שנפל חודש לפני שחרורו מצהל, היה החייל היחיד שנפל במבצע שומר החומות בגבול הרצועה. הוא נהרג מפגיעת טיל נגד טנקים בתקרית הקשה סמוך לנתיב העשרה. רובי אמרשג ליווה את משפחתו בחודשים שחלפו מאז איבדו את עומר ועד לעלייה לקברו ביום ראשון השבוע לציון יום השנה למותו. מה זה זה? חלק מהג'יפ? כן. מה זה היה? אלוהים יודע. יש פה מלא חלקים. כן, הנה, זה חתיכות של הג'יפ. לא, הנה, אם אני אמשיך לטייל אני בטוח אמצא. תראה. מת על המטבח, רוצה ללמוד קולינריה. בדיוק הכיר מישהי. והוא אמר שזה זאת. אני על אוטומט. אם פעם הייתה תחליט לעבודה, אם אני קם כאן, אני צריך לקום. פתאום הבית שקט. מה? אתה שומע? זה לא היה. אין מצב שהיה כזה שקט. לשמוע את הציפורים מצייצות בחוץ, זה היה נדיר. היום השקט הזה חותך כמו סכין. זה היה שיעור, אחי, על התקשוב במרחב, אחי. אני פה עם כל הצעירים, תראה איזה אופי. כתבתי לו וסיפרתי לו שאנחנו נוסעים לנתיב העשרה ושזה ממש ממש לא בשמחה, לא ברצון, אבל שיהיה חזק ושייתן לי את הכוח להעביר את היום כמו שאני רוצה ולא בבכי. הוא מעביר לי רוגע, המון רוגע הוא מעביר, אומר, אם יהיה בסדר, תהיה חזקה, אם יתרי להם איזה קולית את, כמו שתמיד היית. אפשר להקפיא את העולם עכשיו? להקפיא אותו. נחמדה מאוד. כן? בסדר, סבבה. לזיו הרפשת של היישוב. אהלן, מה נשמע? נעים מאוד. האיש והאגדה. באתי. שמונה חודשים של כאב נדרשו לטלי כדי לאזור כוחות לבוא אל המקום שבו נפל עומר בנה. זה קרה ב-12 במאי בשנה שעברה, ביום הרביעי למבצע שומר החומות. עומר, לוחם בגדוד 931 של הנחל, חודש לפני חופשת השחרור, נמצא ברכב מסוג דוד עם שניים מחבריו. הם מאבטחים את נתיב העשרה. אנשי חמאס מזהים הזדמנות שבה הכוח חשוף ויורים טיל קטלני. טיל קורנט שנורה מרצועת עזה פגע בג'יפ צבאי ממוגן, ובו שלושה חיילים מחטיבת הנחל שיבטחו את היישובים באזור. הסיטואציה שאנחנו נמצאים עכשיו היא משקרת. ציירתי תמונה אחרת לגמרי. כי בתכלס באמת כאילו זה כל כך חשוף. זו נקודה שבשגרה אנחנו הסתובבנו פה כל הזמן. בנקודה שבה אנחנו עומדים עכשיו עמד הג'יפ, ופה הוא נפגע,
אפשר לראות עדיין שרידים, כבר האש בערה בצדדים. הצלחנו דקה לפני שהג'יפ עלה באוויר לגמרי, הוא קיבל איזשהו פיצוץ מלמטה ועלה באוויר. הצלחנו, אמנון ואני, להוציא את עומר החוצה. וירו עלינו המון פצמרים, איזה 29 פצמרים. ואנחנו בצורה פלאחית שמנו את עומר ואת שלב על האוטו מאחורה ופשוט עפנו מפה. הטיל הזה ששווה 200 שקל שמייצרים אותו, אני לא יודע איך, הרס משפחה שלמה, הרס 3 משפחות. הוא החייל היחיד שנהרג בשומר החומות. חשוב היה לי שהוא לא סבל, וזהו. מעניין אותי מאיפה הטיל הגיע, איך פגע בו, איפה הוא עמד. מלחמה. מה אתה אומר, לאסוף אותה? תראה לה איזה רמה, אלעד. זה נראה כמו עופרת. נכון? מה זה, תראי לי? זה הידית של הדוד. תראה, אני בשוק. הנה, זה של צינור בטח, של צינור מים או אוויר שהיה שם. כנראה זה הפגיעה הראשונה, והפגיעה המשנית זה כל הדברים האלה כנראה. כן, ברור. איזה שקית במבה או משהו. כתוב בתאריך גם כן, 6 למאי. די. יש מצב שעומר שם את זה בכיס. יש מצב. אני נורא רוצה ככה להחדיר לעצמי שזה קרה אחרי. זה קרה אחרי? זה אחרי, כן. יש לעומר תמונה שהוא יושב בדוד ביחד עם חבר, והוא כתב בתמונה, אם למות, זה פה. בתוך הדוד. הוא לא זכה להבין מה עומד לקרות, או שהוא היה רגע בהכרה והוא הבין שזה הרגע האחרון שלו. לא, זה לא היה. סומו שפגשתי אותך. לגמרי. בתוך הכאוס, פיצוצי התחמושת ברכב הבוער וירי חמאס שמנסה לפגוע במאמצי החילוץ, מפנים אמנון ואיתי שני חיילים פצועים. ואז הם מבינים שמישהו חסר, עומר. ימים אחר כך הם יקבלו צלש על קור הרוח והנחישות. צערנו, האדמה הזאת היא פה ספוגה בהרבה מאוד שרידים של טילים ופצמרים, אבל נראה כאילו שהקשר הזה הוא משהו אחר. אני טועה? אני לא טועה, זה... אנחנו סוחבים את האירוע הזה יום-יום. זה אירוע שגם אנחנו חטפנו, גם אנחנו אישית וגם כקהילה. תשמע, לא הייתי סולח לעצמי אם לא היינו מוצאים את כולם. כי זה היה קל מאוד לפספס. לקח לנו עוד 30 שניות להבין שחסר חייל. זהו, אני חושב שזה נעשה באמת בלי מחשבה. כי ככה לימדו אותם. זה הכל היה פה טירוף אחד מוחלט למשימה אחת. בהלוויה אמרתי לה כבר שלנצח אנחנו נשאר משפחה. באותו רגע שראיתי את העיניים של טלי ידעתי. וככל שאני אלמד על עומר, עולם ומלואו. אני חייבת לציין ש... כמה 8 חודשים את מתחנן שאני אבוא. באתי. באתי. אני חווה להם את החיים שלי. כל ילד להורה הוא עולם. הם לא השאירו אותו שם. וזה היה הכי קל להשאיר אותו, במסגרת כל הבלגן שהיה. ועל זה אני... אני לא יכולה לתאר כמה תודה. אני רוצה להגיד לכם, באמת. יום הולדת שמח, ילד, למעלה, עם כל המלאכים. עושה להם רעש, מלא רעש. תראה להם איך אתה יודע לשמוח וליהנות. 9 חודשים במקום הכי מרגיע שלי זה פה. ימים שלפני העבודה אני מגיע לפה, יושב שעה על הספסל ואחר כך ממשיך לעבוד. זה מקום שאתה מקבל בו כוח? אני אמרתי לה, כל פעם שאנחנו באים וחוזרים כאן, אני אומר, שמי, אני יוצא מפה עם הרגשה אחרת. למרות שבחיים שלא חשבתי שזה המקום שאני... הרגיש בו טוב. תשמע, חלק ממנו פה. אתה לא רצית לבוא לנתיב העשרה? לא. השארתי להם שם. לא מעניין אותך לראות את המקום שבו זה קרה? לא. אני לא מאשים אף אחד. אני מההתחלה אמרתי שאני לא שואל שאלות, כי אני לא רוצה לקבל תשובות. אמיר, שאלתי אותך קודם, מה שלומך? 9 חודשים אני לא עונה, ואנשים מבינים את זה. מה אני אגיד להם, טוב?
סרט רע. הופך לך את החיים. אני חושב שלא חייכתי אולי 9 חודשים כבר. לקח איתו הכל. בדיוק היום, לפני 22 שנה, אני ואבא קיבלנו אותך לעולם. כל כך יפה, טהור, בלונדיני שובב, אהוב על כולם. אמריקו, אנחנו עומדים כאן היום והלב זועק אליך ושואל מיליון שאלות. אך השאלה האחת היום בראשונה בליבנו, למה כאן? למה כאן ולא בגינה עם השירים? וכל מה שאהבת לעשות, למה? אנחנו מתגעגעים, געגועים שאי אפשר להסביר במילים. שימו חבריי, תבני ילידה, נשמלים בחיי. הוא היה דמות שלא נתן שקט, כשהוא היה, תמיד היה שמח, תמיד היה רעש. אתה החדר של עומר? נשאר. איז איז. והארונות, הבגדים, הדברים שלו. אתה נפתח? נפתח. בוא תראה. כבר לא אותו ריח. הוא היה מדריך בבני עקיבא 6 שנים. הוא היה מת על חיות. הכל אני שומרת. פה הוא סיים קורס צלפים, מובן מכבי חיפה, באש ובמים. תמונה הכי מהממת בעולם, עם החתול. אתה זוכר איפה תפסה אותך בצורה הנוראית הזאת? הייתה לי תחושה וחזרתי הביתה. אני פשוט חיכיתי להם לחוץ. שלחתי לו הודעה, ראיתי שכאילו שלא היה שני וי כזה, היה וי אחד, ידעתי שקרה משהו, פשוט התקפלתי וחזרתי הביתה, חיכיתי פה, בחוץ, אפילו לא נכנסתי הביתה. קשה לקום בבוקר ולהגיד מודה אני, על מה אני מודה? על זה שאני חיה והוא לא. למי אני אגיד תודה? שבעה עשר בני אדם נרצחו בפיגוע בקו 37 בחיפה לפני כמעט 20 שנה, ובהם ילדים ובני נוער. לחלק מההורים השכולים נולדו מאז ילד או ילדה חיים חדשים שהוסיפו להם אור ושמחה ליצב ולאובדן. ערן זינגר פגש 2 הילדים האלה, מיקה קר מהנחותה של טל זכרה לברכה, ואיתן צור, אחיו של אסף זכרו לברכה, ואת אבותיהם, שמספרים על מה שבחרו לספר לילדים ועל ההתמודדות עם השכול לצד האושר שנכנס להם לחיים. פיצוץ אז החריד את האוטובוס בשעה 2:15 בצהריים. הגג של האוטובוס הועף לגמרי החוצה. ראיתי אנשים מתים, אנשים מתחילים לצעוק, אנשים... אבל אני אסבר מרות, לקחתי מישהו מהחלון של האוטובוס, שמתי אותו על הגב, פיניתי אותו לפה. עשרות של פצועים, כל האוטובוס למעשה נפגע. פגיעות, חלקן קשות, חלקן בינוניות. כנראה לצערי שהבניין של הנרצחים הוא לא סופי. 8 לעת עתה בקו 37, הקו שנוסע לאורך שדרות מוריה. שלושתם חברים כבר כמעט 2 עשורים. שנה 19. 19 פלוס.
כמה זה? 6,800 פלוס ימים? לא השתנה כלום ב-20 שנה. לא היה אז וואטסאפ, לא היה אז רשתות. אבל החברים של טל כבר ידעו. אני נסעתי עוד בתקווה שלא, הם כבר ידעו בחיפה, שהיא ביניהם. אצלי עד 2 בלילה. רק אז היה אישרור סופי. כן. ביקשו ממני שאני אביא צילום פנורמה בשביל השיניים שלו. כן, המצלתם. ומזה אני הבנתי... לא ייתנו לי לראות אותו, לא ייתנו לי להיפרד ממנו. גם אחרי כל השנים שחלפו, יוסי צור, יוסי מנדלביץ' ורון קרמן זוכרים כל פרט קטן מהיום הארור ההוא. המפקד משטרן, הוא הבין שאני מחפש את יובל, ולא נתן לי לגשת לשם. עזר לי להתקשר לבתי החולים, והיה בקרמל, וחגית. אז הגיעה מתל אביב, ירדם לרמב״ם, וגם היא חיפשה שם. ואני פגשתי איתה, ירדתי לרמב״ם, ויצאנו משם, אמרתי לה, זהו חגית, איבדנו את הילד שלנו. עכשיו 5 דקות לפני 15:00, בפיגוע בקו 37, באזור מרכז הכרמל בחיפה, כל מי שהיה באוטובוס נפצע או נהרג. ראוי להגיד שאנחנו אחרי תקופה די ארוכה של פחות פיגועים בקו הירוק, אבל ראוי בהקשר הזה לציין שהפיגוע של היום הוא תוצאה של מאמצים גדולים מאוד של ארגוני המחבלים לבצע פיגועים. מאז הפיגוע באוטובוס בקו 37 עמדו שלושת האבות השכולים בחזית המאבקים נגד מדיניות הממשלות בכל הקשור למלחמה בטרור. התקשרו אליי מהפרקליטות, מהמחלקה לחנינות, הודיעו לי ש3 מחבלים שנשפטו על תיק קו 37 משוחררים. ממשלת ישראל אומרת לצעירים ולצעירות הפלסטיניות, תרצחו יהודים, בסוף אתם משתחררים. רק לנועם ואביב השליט יש זכות לדרוש כל מחיר, להגיד לא אכפת לנו מה אתם עושים, רק תביא אותו חזרה. זה הזכות שלהם, אבל ראש הממשלה לא. גילינו שאנחנו חושבים אותו דבר על אותם דברים, ולכן גם הצטרפנו למאבק של עוזי דיין על גדר ביטחון לישראל, ואחרי זה נגד שחרורי מחבלים בעסקת שליט, ובנושאים שונים של מעמד חללי הטרור בישראל, באופן כללי ביום הזיכרון. ושוב גדר ההפרדה עלתה מיד לדיון לאחר הפיגוע. כרגע תאריך היעד הוא יולי 2003. בעוד חצי שנה למעשה אנחנו נראה קטע ראשון של הגדר. דיווח ראשוני על ירי ברחוב דיזינגוף בתל אביב עם מספר נפגעים. מה אנחנו יודעים על מה שקורה שם? כשיש פיגוע חדש, מה שאתה מריץ בראש זה לא את הסרט שלנו, אבל את הסרט שלהם. איך הם מתנהגים, איך הם רצים בחוסר ידיעה, איך הם מתנהגים כשמקבלים את הידיעה, איך השעות שעוברות עליהם. מאחוריי בתחנת האוטובוס המפויכת הזו שאנחנו רואים, מפוצץ המחבל המתאבד את מטען החבלה במשקל של כ-50 קילוגרם. המחבל ככל הנראה עולה לאוטובוס כאן. הפיגוע ההוא בחיפה היה חריג, גם בשל העובדה שרבים מהנרצחים היו ילדים ובני נוער, תלמידים ותלמידות שהיו בדרכם חזרה מבית הספר. אין יום בחיים שלי שהאובדן הזה מתנתק ממני. יום בחיים. יכול להיות ילד ברחוב, יכול להיות תינוק שבוכה, יכול להיות איזו תמונה של בית, יובי אהב ארכיטקטורה. כל דבר כזה, אז... זה מחבר את זה למסגרת של יובל, והקטע הזה של האובדן, ובמיוחד האימג'ינג הזה של הסוף עד סוף דרכו, לא עוזב אותי לשנייה. מעריב מ6 במרץ 2003, יום אחרי הפיגוע.
וזה שדרות מוריה בחיפה. תמונות מאוד מאוד קשות. כמה את מבינה מה עבר ומה עובר על אבא מאז? זה בטח היה לא קשה לא להבין מה קורה לטל. ואז פתאום להגיע לשם ולראות את האוטובוס ככה ולא לדעת אם הבת שלך בחיים או לא. זה מאוד קשה. להרגיש את המתח הזה עד שתדע, ואז אחרי זה גם עם התוצאות, עוד לשאת אותם לכל החיים, כי זה לא דבר ששוכחים. כמה זה מחבר אותך לאבא ולאימא ולמה שעבר עליהם באותה תקופה? עוזר לי לראות את הסבל, אני יכול לדמיין. אני אפילו לא יכול להתחיל לדמיין איך הורה יכול לחשוב, לראות מראה כזה, ולחשוב שהבן שלו היה שם. מיקה קרמן ואיתן צור נולדו אחרי הפיגוע ההוא. מהר מאוד החלטנו שאנחנו חייבים להתרכז לא רק בשכול, אלא גם להתרכז בחיים. והחלטנו שאנחנו חייבים לנסות להביא עוד ילד אחד שיפצה או יפצה על הסבל ועל השכול, לא יפצה על הסף, אבל הוא ייתן לנו זמן שמחה וזמן חיים על פני, במקביל לזמן השכול ולזמן המוות. היינו כבר די מבוגרים שאסף נהרג וזה לא ממש הלך בקלות, אבל אני תמיד אומר שבחסדי האל והטכנולוגיה הצלחנו בסופו של דבר כן לעשות את זה ולהביא את איתן. יודעים למה אנחנו נפגשים? בגלל שבאת לראיין אותנו על האחים שיש לנו שלא הכרנו. אתה מרגיש מיוחד? קצת, כן. אני מרגיש ש... זה יותר מסובך, אני לא יודע איך להסביר את זה, שיש לי אח שאני מעולם לא הכרתי, אבל אני פה בגללו, בגלל מה שקרה לו. אני... זה קצת... קצת קשה להביא את מה שאני מרגיש למילים. אני שומע של הסיפורים. אני הרבה פעמים שומע על איך אנחנו דומים. הוא אוהב מאוד את הים, הוא אוהב לגלוש. הוא היה חבר מאוד טוב, לפי מה שאני הבנתי מסיפורים של חברים שלו. שיתפנו אותו ברעיון שאנחנו הבאנו אותו מתוך מטרה שהיא מטרת החיים. אסף נוכח בבית, הוא מכיר אותו מגיל אפס, בין אם זה מתמונות או בסרטונים או בדיבורים. הוא יודע עליו הכל. הכל בחדרו של אסף נשאר כשהיה. הדיסקמן שלו זה הדבר שהוא לא יוצא מהבית בלעדיו. וזה מה שנשאר ממנו. העובדה שמיקה חיה איתנו וגדלה איתנו, בוודאי מעסיקה אותנו, זה משכיח קצת, מכה קצת את הכאב. כשמיקה גדלה, שיתפתם אותה בשיקולים שהיו לכם בהבאה שלה לעולם? לא. שדרות מוריה זה המקום שבו פוצץ האוטובוס, מחבל מתאבד, ישב בתוך האוטובוס, והתמונה הזאת בעצם מראה את הנזק. ההתלבטות שלי תמיד הייתה עם מיקה, זה בנוגע לפיגוע עצמו. ושכן תהיו לה חיים נורמליים, וכשהיא הייתה יותר קטנה, הבאתי אותה לכאן, ואמרתי לה, טל פה. הייתה אולי בת 3-4, ואז היא אמרה לי, איפה? ואני אומר לה, מתחת לאבן. ואז היא התכופפה והסתכלה מתחת לאבן. זה היה כל כך תמים וכל כך יפה. לפעמים אני שומעת שכל מיני תנועות שאני עושה, שזה ממש מזכיר אותה, וכל מיני דעות ודברים שמשותפים לנו, שאנחנו אוהבות, למרות שלא הכרנו. זה מוזר כזה, אבל זה... אני כזה יותר מדמיינת, למשל,
טל הייתה יותר גדולה, אני מנסה לדמיין אותה יותר בוגרת לפי התמונות. ומה שהיה לי, היה לה משפחה וילדים, והייתי דודה. אני לא כל כך חושב על אם לאסף היה ילדים, אבל אני כן חושב אם, מה אם אסף היה פה. הזמן לא מרפא. הזמן הוא הזמן. שום דבר לא ממלא, מבחינתי. זה מלווה אותי, עד שארית חיי. האמת, קינאתי ברון וביוסי ובאחרים, אבל הקינאה הזאת שכחה שעם השנים באו ארבע נכדים לעולם, שהם שמחת החיים שלהם ובעליצות ובכישרון המדהים שלהם. ממלאים את חיינו שוב בהרבה ממה שאיבדנו שיובי הלך מאיתנו. וכאן אנחנו חותמים את החלק הזה ועוברים לכנסת לשידור חי מטקס שירים לזכרם. זאב קם כתבנו, אתה נמצא שם.